ואלה שמות האנשים למטה יהודה, כלב בן יפונה, ולמטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד, למטה בנימין, אלידד בן כסלון, ולמטה בן עדן, נשיא בוקי בן יוגלי. אור החיים הקדוש מביע פליאה. למה נשתנו מטותיהם של יהודה, שמעון ובנימין, שלא הוזכר בהם נשיא? כתוב, ואלה שמות האנשים למטה יהודה, כלב בן יפונה, למטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד, למטה בן ימין, אלידד בן כסלון, ואילו למטה בני דן ושאר השבטים, נשיא בשמו. מדוע אלה יהודה, שמעון ובנימין לא הוזכר בהם נשיא? בשם רבנו ניסים גאון נאמר, כי ביהודה לא הוא צריך להזכיר נשיא, כי ידוע כלב לנשיא. שמעון לא היה ראוי לנשיא משום מעשה זמרי. בנימין, אלידד בן כסלון זה אלדד, ואלדד זכה כבר לנבואה, והורדה היא לא לקרותו נשיא. אז אם יקראו לו נשיא, זה יוריד ממנו. אז את אומרת, בכל אחד יש טעם. יהודה ידוע שכלב נשיא, אין צורך לציין. שמעון בגלל מעשה זמרי לא ראוי להיקרא נשיא. ואלידד בן כסלון, שהוא אלדד, זכה לנבואה, וזה הורדה אם יקראו לו נשיא. זה אומר רבנו ניסים גאון. ובחזקוני כתוב, בנימין, למה לא נאמר בו נשיא? משום שעתיד לעשות מעשה פילגש בקבעה, אז לכן הוא לא נקרא נשיא, בגלל שעתיד לעשות מעשה פילגש בקבעה, כמו שכתוב בסוף ספר שופטים, אז לא נקרא נשיא. ובשמעון, למה לא נקרא נשיא? משום שנתקבצו במעשה זמרי. יש להקשות על החזקוני. לפי המסופר בשופטים י' ח', נעשה פסל מיכה לעבודה זרה של שבט דן, וכמו שכתוב, דגל מחנה צפונה, משם החושך יוצא לעולם, מצד צפון. לפי שמשבט דן יצא ירובעם, שהחשיך את העולם בעבודה זרה, שעשה שני עגלי זהב. חזר ירובעם על כל ישראל ולא קיבלו אלא שבט דן. אז נשאל את השאלה, אם שבט דן הם עשו את הפסל מיכה, וירובעם לא מצא לעשות עגלים רק אצלם, כיוון שהם הסכימו מכל שאר השבטים, למה מזכירה התורה נשיא למטה דן? וכי מעשה פילגש בגבעה חמור יותר מעבודה זרה? מעשה פילגש בגבעה זה שעשו מעשה שלא יעשה עם פילגש של איש אחד שהגיע לשם והתעללו בה וכולי, ואחר כך לקחו את הגופה שלה, חתכו ל-12 חלקים, שלחו לכל שבט לראות מה עשו שבט בנימין, ואסרו נישואים איתם וכולי, עד שהתירו אותם בטוב באב כידו. אז האם מעשה פילגש בגבעה הוא חמור יותר מעבודה זרה? אז למה הוזכר כן נשיא בדן? אז זה קושיה לחזקוני. אפשר לומר תירוץ, יש חומרה יתרה במעשה פילגש בגבעה, לפי שקרה הרבה זמן לפני מעשה עבודה זרה של ירובעם בן נבט. כל עבירה שהייתה קרובה בזמן למתן תורה,
החטא גדול וחמור יותר. שכן, ככל שקרובים יותר לאווירה של התגלות והשראת השכינה של דור קבלת התורה, שבו רוח אלוהים ריחפה על פני העולם וחדרה לליבותיהם של בני האדם, לכן ההכרה העליונה חזקה יותר, אז החטא הוא חמור יותר. אז כל עבירה שקרובה בזמן למתן תורה, החטא חמור יותר וגדול יותר. אדם העומד מן החוכמה העליונה, קל לו יותר להתרומם מעל מדרגתו הארצית. ואם גם במעמד גדול זה הוא נתפס לעבירה, הרי הוא חוטא נגד אור השכינה, נגד, מול אור השכינה. הוא מורד באור הנגלה, זה ברור. והתביעה נגדו היא חזקה ונמרצת יותר. זאת אומרת היום, לפי זה, כשיש גילויי ניסים גדולים כאלה, בטילים שלא פוגעים, אלפי טילים ולא פוגעים, זה גילוי אור השכינה. ואם אנשים חוטאים עדיין, אז העונש הרבה יותר חמור. ואז יש קטרוג גדול מאוד. זאת אומרת, זה מצב שהקדוש ברוך הוא משקיב את כולם על הרצפה בשביל שיחזרו בתשובה, שיתעוררו. הנה אתם מעצמת על, ואני משקיב אתכם על הרצפה. מהנדסים, פרופסורים, דוקטורים, כולם יוצאים מהמכוניות באמצע הכביש, שוכבים על הרצפה עם החליפות. אז אני מראה לכם, אין כוחי ועוצם ידי. טיל שנשלח למרכז, אז כל הערים מסביב שוכבים ברצפה. אבל הסיכוי סטטיסטית להיפגע שואף לאפס. עם כל זה, הקדוש ברוך הוא משקיב את כולם. אתם לא רוצים להתפלל? להגיד, ברוך אתה השם, זוקף כפופים, ולהמשיך להתפלל. אתם לא צריכים להתפלל, נכון? אני אתן לכם להשתתח כמו המוסלמים על הרצפה. על הרצפה, עם הסנטר, על הכביש. תשים אותו שמה, כן, תחסה את הראש. למה לחסות את הראש? הראש הזה שלא מבין, קלבסה הזאת, לא מבינה כלום. תחסה אותה בבקשה שתזכור, תפוס את הראש, כן, יופי. עכשיו קיבלת תמונה ביוטיוב. אז בשעה שיש גילויים כאלה, שהם ברורים לעיני כל, ואדם לא מתעורר, אז זה הרבה יותר גרוע. הוא מורד באור הנגלה, הוא חוטא נגד אור השכינה, והתביעה נגדו היא חזקה ונמרצת ביותר. ולכן היה קצף על מעשה פילגש בגבעה חמור יותר. כי היה קרוב בתקופות אחדות למתן תורה, מאשר מעשה עבודה זרה של רבעם בן נבט. וכן היה החטא של העגל חמור יותר מחטאם של המרגלים. עד שביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, זאת אומרת, הוא כל כך היה קרוב מעשה העגל למתן תורה, אז לכן זה לא מספיק מה שהם קיבלו שם העונש שנהרגו כ-3,000 איש, אלא תמיד כשהקדוש ברוך הוא יפקוד עלינו עוונות במשך כל הדורות, עד אחרית הדורות, תמיד הוא יפקוד עוד מעט, הוא פרס לנו את זה בתשלומים, את מעשה העגל, שתמיד כשהפקוד עליהם עוונותיהם, פקדתי עליהם מעט מן העוון הזה, עם שאר העוונות, ואין פורענויות באה על ישראל שאין בה קצת מפרעון עוון העגל. ואפילו שהמרגלים היה יותר מאוחר, אבל בכל אופן אנחנו רואים שאותה בחייה של חינם ממשיכה עד עכשיו הרבה צרות, ועוד יומיים יהיה לנו 9 באב עוד פעם, וכן על זה הדרך רואים שכל מה שהיה קרוב למתן תורה, אז העונש הוא גדול לאין נשוא, וצריך לפרוס אותו למשך כל הדורות. אז ככל שאדם קרוב יותר לגילוי הבהיר של מתן תורה, כשהוא יותר קרוב בדורות לאמת, ההשפעה וההשלכה היא לאין שיעור. כמו מנשה,
מנשה שגרם לקרוע את בגדיהם של השבטים כשמצא אצלהם את הגביע כביכול, זה גרם שקרעו את בגדיהם, ועשרה שבטים היו צריכים לבכות וזה על מה שקרה להם. כשחלקו את הארץ אמרו לחצי שבט המנשה, תיקרע בבקשה, חצי שבט ייקרע וילך מעבר לירדן מזרחה. למה? אתם צאצאים של מי שקרע את הבגד עשרת השבטים, אז תקרעו מעשרת השבטים, עשרת השבטים יהיו בפנים ואתם תצטרפו לגד וראובן ותהיו שם חצי קרועים מהשבט שלכם. רואים שזה מחכה ונשאר. כל פעולה אצל הראשונים, ככל שהפעולה היא יותר קרובה להתחלה, השלכות שלה הן קשות הרבה מאוד. אדם הראשון חטא חטא אחד וגרם מיתה עד סוף כל הדורות. זאת אומרת, ככל שיותר קרובים לאמת, ככה הדבר. והטעם הוא כמו שאמרנו, מפני שמעשה העגל קרוב יותר למתן תורה, כמו שכתוב, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחו. ואם החטא היה בזמן של אור והתגלות גדולה כל כך, אז הקצף ואחרון האף נמשכים לדורות. עד כדי כך החטא חמור, כאשר ההכרה היא במידה גדולה. אם ההכרה היא במידה גדולה, אז חטא הופך להיות חמור שבעתיים לאין שיעור. יוסיף דעת, יוסיף מחוב. כמה שאתה בעל דעת ומבין יותר, ואף על פי כן אתה חוטא, זה יוסיף לך מחוב. וכמו שאמר בחובת הלבבות בשער חשבון הנפש, כל אחד ואחד נטבע לפי הכרתו. זאת אומרת, היום שרואים שהקדוש ברוך הוא שומר ועושה ניסים, אז למה לא חוזרים אליו? הוא אומר, שובו אליי ואשובה אליכם, שובו אליי ואשובה אליכם, בואו, אני פותר לכם את הבעיה. אתם עכשיו חוזרים בתשובה, אני מתעתה את כל הגויים האלה מסביבותיכם. תראו איזה קרקס אני עושה להם, כמו שעשיתי במצרים. תנו לי להראות לכם איך אני מתעלל בהם, אבל תעשו תשובה. אצל מרדכי ואסתר היה למי לשמוע, שמעו. ואז ממילא ראו איך התהפכה הגזרה לחלוטין. אבל פה לא מבינים, אין מנהיגים שיגידו את הדברים לעם. לצערנו הרב, מנהיגים שלהם חילונים. והם מבינים רק כוחי ועוצם ידי. אז בשביל זה יש פדיחה כזאת שכולם מרוב כוח צריכים לשכב על הרצפה בכל הארץ. מרוב כוח. מה שאין כן המרגלים, שהם לא היו קרובים כמו העגל, אף על פי שחטאם היה גדול, אולם רחוק מעט בתקופה מזמן מתן תורה, ואז הטענה קטנה יותר מן הטענה כנגד עבירת מעשה העגל. וכתוב, וסביביו נסערה מאוד, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. אלה שהם סביביו, הקדוש ברוך הוא לא סובל שיהיה בהם חטא, כי לא יגור איתו או אצלו חטא. לכך העונש גדול, מפני שנמצאים סביב לקדוש ברוך הוא, שעל חטא בזמן של אור גדולה תביעה והיא חמורה. אז צריכים בימים האלה מאוד מאוד להיזהר, כיוון שיש גילויי ניסים כאלה גדולים, צריך להיזהר מאוד, לשמר מעבירות וחטאים. ואדרבה, מי שבשעות האלה מנצל אותן כדי לעשות תשובה, אשרה ואשרה חלקו, כי הוא הבין את הרמז שהקדוש ברוך הוא שלח לו, וזה מצוין אם בן אדם מבין. מכאן תרצנו אולם השבט דן כן הוזכר נשיא. אז אמרנו, ככל שהיו קרובים יותר למתן תורה, אז יש חוב יותר. כשמתרחקים יותר, אז ככה זה הולך. אז אם כן, הלימוד היוצא לנו מכל זה, שאנחנו בדור הזה, שרואים בבהירות שאין עוד מלבדו, ואפילו בעיתונות העולמית כתוב
שהחמאס אומר שהאלוהים של היהודים מתעתע בתהילים שלהם. דבר כזה שיהיה כתוב, כל ספרי המוסר לא יכולים להגיד את מה שכתוב פה בכותרת. אם האויב שמנסה לפגוע ומתכנן והכל, ובסוף הכל מתפרק לו בפרצוף, והוא אומר בעצמו שיש פה אלוקים של היהודים, אז הם מודים שהאלוקים שמתפללים אליו זה לא זה של היהודים. עם כל האללה ואכבר שהם צועקים, שום דבר הם לא מצליחים. אז זאת אומרת, זה גילוי גדול מאוד, זה צריכים לכרוע ולהשתחוות לשם, לא על הרצפה. אם אדם מבין את זה, זכה בגדול. כשתבוא הגאולה, הוא יהיה מן הזוכים. אם בן אדם לא הבין את זה, אז גם בגאולה הוא לא יזכה. מסכן, אם הקדוש ברוך הוא מראה לך כבר, לא פעם, לא פעמיים, לא אלף, אלפיים, אלפיים, חמש, 3,000, טילים, מראה לך, אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, ונופלים, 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 אתה עדיין סתום, תשכב על הרצפה מותק, תשכב על המדרכה, וזה רק ההתחלה. רבי חנניה אומר הקשיא אומר, עושה קודש ברוך הוא לכל ישראל, עושה קודש ברוך הוא. שנה אמור לנו עומס למען סדגו, יגדיל תורו ויאדיר. רגע.